טוב חבר'ה, תקשיבו, אני ראיתי משהו מגניב בטירוף. אתם כותבים את המילה שקיעה בגוגל, פשוט רק שקיעה. רגע שנייה, זה לא גוגל הזה. שקיעה עושים בזה הקטן. חבל שלא תפסת אותי. לך מפה. די! סליחה. שקיעה. וזה מראה לכם אשכרה באיזה שעה מתחיל השקיעה. זה כותב לכם אפילו איזה תאריך וכל זה. מוש.